אין, אני בלייב, חושב. כמה? חושב. צוי, תראה, בוא נראה, אני שחר פה יורל, תגיד לי אם זה... מה? אוי, לא זה, לא זה. כי זה נהיה מוזר אחי, זה בצל אנחנו שומעים אותה. הנה, ראיתי כתובת קישור. שלחתי פה. שמע, זה מוזר אנחנו שומעים אותה. ככה זה לא משנה. בהמשך, אחי, אני נותן לזה צ'אנס. זה עדיין לא סופי, פשוט רציתי להריץ את זה. תקרא, אתה רואה את זה באיכות טובה, נכון, צורי? תקרא, אז בוא נתחיל קיו. קומפטיטיב והתחלתי. כן, זה. בוא נשלח את זה. שמע, זה הרבה יותר מסובך מפעם, כאילו יש עכשיו, צורי, יש לי 5 חלונות פתוחים. וואלה, זה ממש מוזר, אחי. נצליח מאוד. הוספת מנהל תגובות הם קוראים לזה. שמע, איכות טובה. בוא נראה עכשיו כמה קונסיסטנט זה יהיה מבחינת ביטריט וכמה גם כמה FPS אני אקבל. כשארטקס יגיע אחי זה יהיה כל יום ככה. אבל בצורה תוך כזה שבוע, שבועיים אני אעבור לחדר של אח שלי. Can you please speak Sage? I'm not a healer, but I can try it out if you want. That's fine, bro. Yeah. This is gonna fucking suck. That's okay, nah, I believe in you. I'm gonna be honest with you, this is gonna suck so much. שמע, איך עוד נראה לי ממש סבבה, צורי. אבל מה סבנתי שזה כותב HD, זה כותב 760... כן, אני לא יודע איך לעשות את זה, גם זה לא עשה לי את זה ב... נו. This bow has taken men and beasts alike. I found there is little difference. כאילו זה... P, P, פיקסלס, יעני. מה שאני מדבר. 60, זה 760 P, אבל... אני לא מבין למה זה לא כותב את ה... כאילו זה לא כותב את ה-P באדום. אני אגיד לך מה אני חושב, יכול להיות שפשוט בגלל שאני התאמתי אישית את המסך כאילו הגדרתי אותו בעצמי וזה לא עשה לי את זה בתור דיפולט אז כאילו טיפה סרטתי עם הגודל של התצוגה אז יכול להיות שנגיד החטאתי באיזה 2 פיקסלים או משהו כזה
וזה פשוט לא מגדיר את זה כפול, אבל זה כן פול. נראה, אני אחרי זה אישה את פרידה, אתם מבין בזה. Revealing area. Yeah, it's A. It's A. Okay. בוא נעב, הבן שעות לא, אני גם אפילו, אני מת, וואו. וואו. שאתה דילי איתם, סייג. אחי, הבן אדם רץ נתן לי... אמת? רום, בקרוב לייב של אפר, אל תדאג. Spike planted. Enemy down. One enemy remaining. On right, spike, pocket, right. Yeah, here, right, yeah, right here, right now. Nice. Good job. מה עצור אחרי זה נעשה אוסט של פיס? או של אפר? בשביל לרום טיפה פרופלט. כן. הוא מוד. לא מחמד בשום צורה. Revealing area. פה נראה לי? לא, זה ההוא חבץ. שמע, הסנסור זה כל כך חיטי ליצורי. It's... צורי עם זה, של השוקה. אני שם שם שם. שוק, דאג. זה פגעת לך? Shock down. I see someone here. Nice. Middle. Revealing area. Behind the box. We can spike, guys. Yep, yep. Oh. Oh, what? One enemy come remaining. On. Flawless. They were blind. Nice too. תשמע, טיפה מרגיש את הלאגים צורי. כאילו קצת. אני כזה... FPS אני על 90, ככה? ששמע. כל עוד, תכף כל עוד אני אעבור את ה-120 לא יהיה לי בעיה, כי אני חושב שאני אסתכל על 144 הרץ וגם 120 הרץ זה יהיה בסדר. כי עכשיו אני על 60, זה לא כזה משפיע. מסך חדש, אני מקווה שזה לא ככה. בסדר, אני גם מתרגל לאינפוט לאג, כי אני מרגיש... Revealing area. בגלל הביטריט. יצא. Mushroom. Deploying drone. I'm droning sage. I did delay some sage. Wait. Yeah, sure. Do some. Ah! Enemy spotted. Enemy here. Tsui, hold the lag. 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 Cutting their vision. One enemy nice, remaining. Bottom right, bottom spot. Hot shot Safalbek, hot shot Safalbek. There. This is the worst position to work. Oh, best. My heart is breaking. Tire is breaking. Tire is breaking. Tire is breaking. This is why we are a team. Can I get a drop? Zain at zoom, kilo. I don't know how. Thanks. Yeah, but yeah. Thank you, bro. So it's the camera live ahead. So we're home. Leave them no escape there. Revealing area. לא, זה פוניקס, הוא פוניקס היה כאן, אני הייתי כאן, ג'ונקס אובר! יור דד! אז זה פול לוקה. אני רואה אותם.
רוצה לחכות לאינטל שלי? Phoenix site already. Yeah, I'm waiting for my intel. Enemy spotted. צורי חכה, צורי, אתה יכול לחכות, צורי, אתה יכול לחכות. Out of charges, revealing area. There they are. Okay, head back. Shot that. Spike planted. Connect. Shot that. Deploying drone. הם נראה לי שתיים לונג. הם בדרך כלל הוא קצוי, אני לא עושה קליר לונג. הוא כבר קליר לחלוטין, שתיים לונג. Out of charge, revealing area. לא, אוקה לא! One balcony, one long. There they are. אוקה אחד. One enemy remaining. אני נפז. Concentrate, סופה. מקווה. יש לנו זה, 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 יש לנו זה. Nice one. You failed. Nice, nice, we'll die. Can you save operator? Yeah, yeah. Crazy. Thanks, man. Oh, okay. Nice. We're doing good. Let's do better. Gun here. Just for fun. Thanks, thanks. שמע, אני יכול להתרגל את זה, צורי. טיפה לאגי, אבל אני יכול להתרגל את זה. זה לא מכעיס אותי, כאילו, משהו. פעם הייתי ברייג'י מפורטנייט, אחי. זה מעצבן אותי. לפי גם הלייב זה הביטייט בסדר, כאילו עדיף איזה 7,000, 8,000. אבל ה-5,000 מסתדר. אם אני יוצא אבל 1,000... It's probably B. יפ, יש. אוי. אני מבטיח באף. Shock dart. Spike spotted. One enemy remaining. Hello. Check out that. Revealing area. הוא לא קרוב, אני עולה לאוקה. לא. אני חושב? לא, כן. אין לנו בום, אין לנו בום, אין לנו בום. Take flight. עליי, באוקה. פרעתי בו. שוק דארט. Thirty seconds left. קיבלתי איזה אסיסט, מעניין אותי אם קיבלתי... אם פגעתי בו עם שרדות. יש מצב. פגעתי בו 49, איזה מים, צורי, איזה מים. 49 עם השרדות. רגע, מה? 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 פגעתי בו 50 השרדות, וזה כותב לי 49. דקה. יצא אגם נודר. Revealing area. Nothing big guys, you say problem. Okay, I'm done with shot. Take flight. There they are. Enemy marked. I got revived. Right side lock clear, Sage. Shot that. They probably rotated B. They probably rotated B. Yeah, yeah. Got my traps there. Revealing area. Yeah, they B. Planting me, guys. Stop this, sir. Three more. I'm not definitely getting my headshot. What the fuck? What's that? Yeah. Shaul, team, don't תן את החוסי קיל ואז תעשה אותי עכשיו. לפני שלוקח את האורב. אוקיי. 30
הם מתעכזים באוקה עכשיו, צורי. מתעכזים באוקה. מתעכזו בה, מתעכזים בה. קדם, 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 קדם. פח. אוף רוצה עצמו שם. כנראה לא, כנראה לא, כנראה לא. קום בי לא. Do you have wall? Yeah, nice. Wall rate. Well played. That's it, that's it, that's it. I got you. Nice. You can play stage. Man, you can't play stage. What do you mean? Ah, nah, you can't. Why are they so determined to die? You can't wish it. That's bullshit. It's your path. Sage, no, Sage, Sage, I will buy one. Currently doing a live. Your agent. So pretty laggy. Your agent. Cypher cell, I'll buy you. Let us hunt. Dins yazain shamen. אנחנו שיחקנו, הפסדנו 4 פעמים, עשינו run כזה חברים, עשינו להם boost. זוג בוטים. ברור שאני גולד, יא טמבל. Belong here. I'll say it. What the hell is your problem? They wait for push, I think. I'll stay. We have control of the alone, I'll go back. On mid. Next. Yes, I wait for push. Go out of Fuka. I'm with you. I'm meeting. Wait. Revealing area. One enemy remaining. My Muslim. מטרילים אחי. Where is everyone hiding? No one escapes my sight. אני לא יודע לשלוט בריקול עם הרזולוציה הזאת, צורי. עכשיו כאילו זה היה בסדר, אבל אני מרגיש את זה. דין, זה יטמבל, אבל אתה לא מבין אחי. שיחקנו עם שתי ילדים, ששניהם אחי היו ביחד בכל חמשת המשחקים, אולי עשו קילים, באמת אני אומר, אולי. זוג בוטים מסריחים, אני וצור היינו במקום ראשון שני כל משחק ועשינו רק אפשרנו לגולד, אחי, הפסדנו 4 פעמים יפה מאוד שאתה פלטיניום 3, יא שמן אבל... Revealing area. הם רוצים סרנדר, אני אשמח אחי באפרם שנוכל לעשות עוד משחק למה אני יכול לכתוב? רגע They will cover! איך אני מסביר לנו את זה? אני עושה ככה ואז רבע חפף. טו! עושים מה שלך, תעשה קים בזמן שאני אהיה FK, יבן זה סתם. אוקיי, ג'ט שם רגע זה. שניהם פה. Enemy remaining. Revealing area. Yeah, Reese is over there, Silver. 30 seconds left. Deploying drone. Move on. Chop dark. That is good. Yeah. They're losing heart. I can't. No, don't surrender. No. Yeah, don't. Defenders win. They surrendered. Okay. GG boys. GG guys. Thanks for the game. Awesome. That's really mad. כן, אני גרוע, דינז. איך הוא שרם אותה? אתה גולד שלו? לך תדע, בוא נראה. קיבלתי את גרייטלי אינקריסט, אחי. קיבלתי את הטוקסיק, צורי! קיבלתי את הטוקסיק, נודר. אני טוקסיק, נודר. בן סונה. איך אני מסיק את הזה של סובה, אחי? זה ייקח לי שנה.
אחי, זה יותר עד T5, זה יותר משתי דמויות נראה לי עד T5. אני יודע בטוח, בוא נראה. בוא נראה נגיד סייפר, לא התחלתי אותו. 20... אה, זה לא כותב, אבל אני זוכר, זה 20, 25, 30, 35, 40. כן, צוי, אתה יכול להשיג שתי דמויות, אנלוק, בקצב שאתה עושה טיר אחד. שתי דמויות וחצי. דקה, פעמור, יש לך זמן לעוד קומפ, או ש... שמה, זה אדם מהיר, אחי, בוא, אני מתחיל. דינס, בוא פעם אחת אחי איתנו לקומפ, אתה תראה, בוא נראה מי, אתה יודע. מי בסופו של דבר, מקום ראשון, מי מקום שני. כמו שאומרים. פי, נום גרון בצ'אט, אחי, מגיע לו מוד. לתת לו בן. דינס, בוא פעם אחת אחי איתנו לקומפ, אתה תראה, בוא נראה מי, אתה יודע. מי בסופו של דבר, מקום ראשון, מי מקום שני. כמו שאומרים. פי, נום גרון בצ'אט, אחי, מגיע לו מוד. דיז, הוא נותן לי את הכזה טוקסיק, יא טמבל, יא סיין, יא. אה, ומה שמעתי, מה עשית לוויצמן? הבאת לו עצבים באיזה שערה, דרקת אותו? כולך טיפש. Match found. מזלנו, צורי. אחי, אני חייב, צורי, אני חייב שפרידה, תסביר לי מה קרה לזה. איך קוראים לזה? ל-OBS הזה. אני לא יודע מה קרה לסטרימינג הזה. I will find them. איך נהיה לי אחי 10 צופים? מי צפה בי אחי? מי ייהנה מזה? אחי, מה זה? רגע, מי זה בן רוטמן? בטח איזה חבר של דינס. לא צוריאל! אבל למה היה בן סונה? אני לא יכול לתת לו עכשיו... אין אני, נתתי לו. אני אומר לך, דינס מביא חברים שלו, אחי. הם עושים עלי פה קאטלה. סבבה, אבל אחי, יש שם עכשיו יותר חזק משלי, אתה לא מבין שאני עדיין לא שדרגתי? אני מריץ את זה, אם אתה רואה את ה-FPS שלי בצד שמאל למעלה, אחי, אני על איזה 60 קונסיסטנט. ועזוב את האינפוט לאג שלי. בריץ', we can only follow up if you wait for us. אני לא יודע איך תקן את זה אחי, אמרתי לך. דקה, רום, אתם שומעים את צורי? תגידו אם אתם שומעים את צורי. What's up guys? כולם פה אנרקטים. בגלל שני הגולדים. צורי ביום שזה יעבוד אני אומר לך. מזמין אותך אחי לאיזה ארוחה טובה ככה. Where do you wanna go? Go B, go C. I can solve a road to C. Revealing area. Clear. Found them. Okay. אני מבטא אגיד. Shot down. Shot down. בת זונה, איזה אוטפליי. Last player standing. תראה איזה מגעילה היא. איזה מגעילה מנובלת. וואי, איזה לקי הוא אחי, איך הם עושים לדעת? One enemy remaining. בת זונה. נאום שלח את הקישור. דיז, אתה אומר לי שאתה מאלה שעורים קלאסי ככה? כן, אתה קופץ, נותן לו טיפה פליק עם זה. ש...
שמע, אני מקבל RTX 2070 ומסך 144 הרץ עוד כמה ימים, אז כנראה איכותי יותר טובה ואני לא אבלג עם כאלה קשה. Revealing area. הם עשו full buy, AK במידל. אני אפיק אותו. אני מחכה פה שיעשו את הרוטט שלהם, אני אתכפר על הנשק. אם אני מפסיד את זה מול הלייב אחי, וואו. צחקו על האישה אחי. בן זונה, יצחק, הוא סבק. הם עושים לכם דאבל רוטט, צורי, דאבל רוטט מיודו. וואי נאם. פוליקס בבריטון. נייס. דינס, אתה מבין זה שהמחשב שלך כנראה פי שלוש יותר טוב משלי ואני לא צוחק. פי שלוש זה באמת הערכה לא גסה. נייס! גוד שופ! לא נצור, אתה לוקח את כל האיילד של הלייב הזה. אתה לא תפרנסי האוטיסט, נתן, מי תהי? ונצח חיות אחי, אוכל שוק. כן, חבל, שידעו מי אתה, אחי. מי זה עומרי פי ולמה הוא... מה הוא עושה בלייב שלי? חתיכת בצל. אה, פריזת, פריזת, אחרי הלייב אני צריך שתעזור לי רגע בכמה דברים של אובי אז. אוי, לא עשיתי טובר, צורי, אני חושב שזה יגיע. אני חושב שזה כן, אני לא יודע. נתקע לי 20. אה, כן עשיתי. קליר כל הלפצ... כל הבקסייט. חכה לך צורי. בואו. מה? בן סונה. That was so weird. הוא מפיק בש... מה? מה זה החרא הזה? זה אנלקי. גייס, הו! Imposter kill. One enemy remaining. Nice, אחונה פה. אתה יודע, זה עשית לה טיפה פלקסיס, באמת עם הפיסטון ראונד, החזרתי לה. אתה מבין אבל צורי, אני עכשיו גם גרוע בגלל הרזולוציה, גם בגלל ה-DPI, גם ה-FPS, ועכשיו הם חושבים שאני ככה משחק. זה שהם לא שומעים אותך. Revealing area. מה יש? עזוב השם אוטיסט אחי נראה לי. פוגע פעמיים שתי דינקים בקסייט. Right here. ושם לו זה אם הוא... שוט דאג. הוא טיפש. טיפש אבל פחות. שוט דאג. שם לו צורה, אני חושב שם לו זיק. שם כבר. אוי! הכל, הכל פה קליר, כל ה... איפה הוא נצא? סליחה, לא בקסיט. One window, one city. I want to be on two. One enemy remaining. מה את שונא? מה תגיד לנו רימור? הוא לא, הוא לא. אני אפיק דאבל דורס. למרות שהוא יכול לראות אותי מצד שמאל, לא. סייבינג בובלי. רווילינג אריה. תאחי! איזה לאגר! כל מסך שהיה עכשיו הפיז. אוי, לא צריך לדאבל. If you're not a good shot today, don't worry. There are other ways to be useful. וואלה, דינס, כל ההיט קומנט שלך, אחי, בלייב שלך גם יהיה. גם אני, גם צור. If I want a multi, I will take it, but... I got ulti.
Yeah, okay. בואנה, פגעתי ברינה שתי שרדותים, אחי. לא, אחד עשה דמג' אחד, אבל השני עשה 63. Revealing area. Enemy spotted. צורי, נראה לי הוא סובה כאילו, אין ארנה עשיתי לספוט. מה, מאיפה? Deploying drone. Nice. Wow, it's a hit. Joke's over! You're dead! Hi. איזה לוקף זה? The hunt begins! חדר. גם לא זו לי הכי במיד, הם שניהם החזיקו... נייס. נייס! נייס, ברו. וואלה, קר אקספוזד. Keep taking this seriously, even if they aren't. Anyone need anything? אבל מה שומעים אותך, אחי, הם לא יכולים לשמוע אותך צורח אולי יבץ עצמו. Room snake and bio. אני יכול... נקם ביוטיוב. Need equipment. Thanks. אבל אם... Continue to overwhelm them. Revealing area. Found them. Take flight. It's a small meta. Sorry, what's the you wanna change speed? Nice. Had been a double. And Nick Talon will come out. IT Shinya Miro. That's the tanty. Flash out. I'm not sure what I'm doing. That's one enemy remaining. That's one. Got the spike. Double does. אתה בא לבדק? He's speed. צד שמאל אחר. פרוץ, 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 פרוץ. מה? מתי נראה. אחי, ביתן מלכה, אין מושג איפה הוא יכול להיות. יכול להיות שעשה פולבק עשיתי. הוא לא עבר, הוא לא עבר, הוא לא יהיה שם. זה לא גני. יכול להיות שהוא עושה סייב, הוא הרים לי את ה-AK. How sad. You're just like everyone else. Vaitsan taba. Round over. If we go easy on them, they will never learn. Shall I just come back to what I saw like as I finished? It's some tape. Sayem and taba. Karega 6. Shma, bafon ata yali akhi 15, lo tsoyka. Ki anashim אנשים נהנו הכי לצפות בי, אני אומר לך, הייתי טוב. עכשיו גם עם הלאגים... בסדר. היום זה מבחן, אמרנו. הוא לא פרונט סייט, אני עושה פולבק, אני בום. ארנה שם טובה. טובה. אח של ג'וני כותב לי עכשיו, צורי. הוא כותב לי עכשיו אוקיי, אז אם אני יכול כאילו לבוא לקחת ממנו את המאוס עכשיו כאילו ב-2 So what can you come see? Yeah, wait, I'm just picking window. אתה שומע אותו, נכון? Prepare for hellfire! אחי, לא, אני בלחץ, אני לא מבין. Flag planted. Revealing area. There they are. יש עובר יותר בקרוב.
היא לא הורתה אחי, היא יודעת ספייקים כאילו. What the fuck? Someone wants an op? What was happened? Continue on our path. It is righteous. אה כן, ויצמן ופרדת, אני לא יודע, פרדת אמרתי לך, בסוף הסטרים תעזור לי לתקן את ה... גם שישמעו צורי וגם תסביר לי למה זה לא, נו, 720 HD. כי הוא כותב 720 60P, אבל לא כותב את ה-HD ליד זה. תגיד איך תקן את זה. לא צורי, אני אזן היום. אוי, זה שואל עוד. Revealing area. There they are. מה? מי עשה? שמע... בולסאי. מה יעשה לכם אחי? מה זה אחר הזה? אני מפחד להפיק אותה, צורי. Got the spike. Taken out. Revealing area. Thirty seconds left. Huh? Last player standing. מה זה היה? אני פגעתי בכדור שלה, צורי, פגעתי בכדור שלה. אני עושה את זה קליפ. נודר. אני אומר לך שפגעתי בכדור שלה, צורי. פגעתי בכדור שלה, פגעתי בכדור שלה. וואו, זה... אחי, אני חשבתי שדמיינתי, חשבתי שכאילו זה לא שם. הנה, רואים את זה עכשיו בלייב. כן, יריתי, צורי, רואים. יריתי. אוקיי, דקה. מה ויצמן כתב? 5 דקות אני בא. סבבה, קח את הזמן אחי. וואלה, בחיים שלו קרה לי צורי שפלאש ארנה לא עבד עליי. איך אבל באסנט אתה יכול לעשות איזה למידל ובן אדם שמפיק אותך עשיתי... אם הוא עושה לי וואלבנג על ידי, אחי. נדע, הייתי מתעצבן. צורי, היא נודר, אני אומר לך, היא משהו מיוחד. צורי, היא הייתה עכשיו בריצה. שאלה יראה את זה ויחליט, אחי. לא דינסה, לא בבן. למה? בטח איזה... דקה צורי, אני רוצה לתת את זה בלייב, נודר. אני אומר לך שהיא משהו מיוחד, היא משהו דפוק. הבחורה פשוט אחי רצה, שמחה, פייצ'וט, הופ. כאילו אחי זה העבודה שלה. נחי חבר שלא שומעים אותה, צורי. If you've never seen a massacre, this is what it looks like. תשמע, אני חושב שעם טיפה עזרה מפרדת אני יכול לעשות לייבים מחצי זמן סך חדש. חושב. כי זה טיפה לאגי, אבל לא ממש לא. לא ברמה שאי אפשר לשחק. הם פרוצים, פצועים, פרוצים לון. דרשינג לון, דרשינג סילון. שוט דאק. אוקיי, צור, זה ממש כיף לך. One enemy remaining. אוי! צורי!
This isn't a fight. It's stealing lunch money. That is just ace. That is just ace. And then I'm gonna unleash him on there. אני מת, אחי. סורי, סליחה. אתה לא דיברת, אחי, היית אומר לי שזה אייס, לא הייתי יורד. יפש. Deploying drone. You saw some boost near me. Blow in the floor. You will not kill my ally. Help the hunter. What is that with you, Kharif, Akhi? Revealing area. There they are. Nowhere to run. Shock dart. Hush. I have the spike. Go away, go away, go away. אימופ! אי, עדיין אימופ! כל משחק הכי אימופ. צריך פגוע 50. לא, דרך OBS. לא, מחכות, בסדר? כן, פייטלן, אני יודע. כן, צריך להגדיל ביטרייט בשביל שזה יהיה טוב יותר. פריז, אתה אחרי עליי, אחי, תעזור לי לסדר את זה. נייס. איי, אם הייתי יכול לחזור. לא, מה אתה אומר? לא, אולי את הפייסקאם? ביי, כל מה שאתה צריך. אבל זה לא כיף, אחי, כאילו זה... בוא... ויצמן, אני פשוט... דקה... וואו, מלא התקשרו אליי, אני אשים מזמוד. אני מוסיף את 21 ו... ויצמן. 21... ווי... קניתי? כן, תראי. וואו, מזל. Joke's over! You're dead! כי קודם צריך פה, אחי. אז נשארנו. סורי בקסייט. רייט היר. לא הייתי במלט. וואו, זה הלאקי. רייט ביטוין אי. אנמי. וואן אנמי רמיינינג. שוט דאט. לסוואן און אסון בי. לונג. מה, אתה אומר בעצם? Open up switching sides. I go away. I'll go that way. And so see. Is not bad Sage on B? Maybe. What's on? I think A sure. Because then I have a mate, I can heal. זה אחרי זה, הכל טוב, ש... הכל... ישמעו אותו לייב הבא, אחי, אני אעשה איתכם לייב כאילו עכשיו. אני אעשה איתכם, כשצורי הולך במלא. אז מה אכפת יש לך? הם עליי, הם עליי, סי. סי. There they are. עושים, פה בפנים יש לי פייט. לא, זה הלאקי ברמות הקיל הזאתי, ואני לא יכולתי לעשות יותר קיל, אחי. ספייק פלנטד. אם היה לי גוסט, נדר. זה היה סיטואציה כזאת טובה לגוסט, אחי, אתה תראה. ואתן, אבל עליי בעצמם בסדר, לא? מלבד זה שיש לנו, כאילו, איך חוץ. אני אנסה להגדיל 1,000 ביטרייט בשביל האנד קאם. נעלם לי 5,000 ו-6,000.
ונראה איך זה יהיה. אתה לא דיברת, אתה כולך אחי, תצאו יגיע, אמרתי לך את... אתה יודע, אני הייתי בטוח שאתה באיזה 2-3 אחי, הראונדים כבר ממש מהם. תעשה אז עם פארי את הדוויצון. אני יכול ללכת בי אם אתה רוצה, אבל אני לא יודע. פארי את הדוויצון. אני חושב. בדיפן. הם עושים לייט ויקו, סורי. We are VALORANT. Revealing radiant. I'm gonna pick those. I'm gonna pick those. I'm gonna pick those. I'm gonna pick those. Player standing. אתה לא נושב חזק או משהו? איזה בסה אחי יס. אני נוסע עכשיו ב-OBS, מה אמרתם? אמרתם... דסקטופ, אודיו. לא, זה עד הסוף. יש מצב שאני עשיתי טעות. פאק. מחכתי לפני כמה ימים אחי, משהו... כאילו אתמול. עשיתי... יאללה זה זה. עשו איזה שיא. Revealing area. מוטי מוכר. כן, הם עליי. וואי, זו הייתה טעות, לא הייתי צריך לראות את זה. אני לא יודע מה אני עושה. טוב, זה נותן לי זמן לפחות לעבוד על ה-OBS. זו הייתה פשוט טעות. אני אוסיף... Spike here. Enemy spotted. איך עושים את זה? עושים ניו. ניו סורס. גאו. One enemy remaining. ניו. כן, יש שיטה חדש. Level heads until we're home, yes? Good. אני יכול רק לעשות אחי זה. אני לא יודע מה לעשות. בעצם אני צריך שתעזרו לי אחרי זה. אני אעשה לייט סייב. Revealing area. Shot dark. Let's go. I see the spike. Spike's here. Cash IK. Fire's out. Revealing area. Shit, I'm not sure what to do. I'm not בשקט. בסדר, אני חכיתי בה, היא כנראה תבוא אליי. They are coming from B. I can hear the steps. Right here. Caution here. 30 seconds left. בסדר, אני עושה כלי לסטוק, אני מבין שיש פה אחת. One enemy remaining. Oi. Enemy spotted. Killing you. In a fair fight, I'd still kill you. A
much as this world hurts, it's mine, שיפור. And I will kill to defend it. אחי, בגלל שעוז... איזה טעות עשיתי, אני אומר לך. אני לא יודע, אני חושב שתקן את זה. ושאף פעם נשמעו את זה בכלל. היה לי, אחי, אודיו אוטפוט שלא הבנתי מה זה, שקראו לו זה... עזוב, אני לא יודע מה תסביר. זה כאילו, זה כנראה כל מה שהוא לא משחקים. כל מה שהוא לא פולסקין. לא מחקתי את זה. אני אסרת את זה. לא, לא, אני יודע, אחי, זה בסה. Spike planted. Hot shot. Gotcha. Open up the sky! אוי. אה, איזה הזדמנות הייתה לי. Gone. One enemy remaining. Last player standing. Under window. Under. Revealing area. I got need to go. Nice. No! Concentrate, Sova. Ah, no. Wow. Please. Clutch. Fuck this game. Fuck this. Achi, זה הפלי טוב. איזה בסה. איזה בסה. כן, באמת שכן, באמת אני חושב שכן. אני חושב שאני, צורי, אני חושב שאני אשנה את זה מ-E ל-4, את הדפיוז. כאילו, בגלל מה שקרה עכשיו. זה אף פעם לא קרה לי שהייתי כמעט... זה פעם שלושה שזה פעם קרה לי בחיים שלי. גם ב-CS. Revealing area. כן, אני עושה את זה בגלל CS. It's C. Deploying drone. Enemy coming. I am the hunter! Oh. Oh, getting it. He's not running. Shock dart. Shock dart. Oh, it's a lag, is it? That's a good FPS. Bomb on me, guys. Oh. One HP, one HP, so much. I'm not going to pick it up. וואה, מה? גם זה גנבו לי? סוב על אחד שבאים לגנבו לי. אני צריך נשק, אני צריך נשק, תודה. יותר מדי כאוס, אחי, יותר מדי דברים פתוחים ליצור איזה מרגיש. אני חושב שבץ פה. הייתי ב-132, נודל. חכה, לא יהיה לי מספיק. סורי, אני צריך שילד והבילטיז. ביי מי, פליז. טייק אוט דר הילר. רווילינג אריה. איי. The hunt begins! Down! Good shot! Enemy down! One enemy remaining! He's multi, so I'm summoning. Shock dart! I'm summoning a dart. Take flight! He's also multi. I'm going to get shots. יכול להיות שהיא עלתה עליי, צורי, אני בודק. יש שם בום, יכול להיות שהיא עלתה בי. מתחיל לראות את צורי. מה? זה אתה? חייסתי ביני לבינך. איפשהו בווינדו כזה. 30 seconds left. Spike planted.
Revealing area. Play together. Something. היא בדה בדה סורי. היא עלתה, היא עלתה ברגע זה. לך עם נייף, לך עם נייף. כאילו, תתקדם עם נייף. אתה יכול לחסור זמן, אחי. היא עלתה, היא עלתה. אני אומר לך שהיא עלתה. איזה גוד ג'וב. היא לא תשחק. צורי. צורי. Don't rush me. בן סנה. יש לך חייפורט. Defenders win. יאללה, ג'י. Somehow the hunger always lingers. סבבה. אז וייצן, אתה יכול לעזור לי? שאתה ב... עליתי לגוד 2, צריך. תראה, אתה פשוט מקדים אותי כאילו בראנק אחד. שמע, דקה, ויצן, מישהו יכול לעזור לי? אני אוריד את פרדות מדיפן. אז לכבות את הסטרים או שלהמשיך אותו כדי שנראה אם זה עובד? בין המתיים אני אנסה להוסיף. אוקיי, יש לי רעיון, Add source. עוד יעד, put capture. Add source. אוקיי, קודם כל, change. איך עושים change name? Team. I don't think he has another map. Is that a game? Lama were you shallow? איך אני משנה את השם של זה? זה הדבר הכי שאני רוצה לעשות. Change name.